שלום, לי קוראים עודד שובל. אם אתם חושבים ששוק המתח זה תחביב, לא אצלנו. אצלנו הופכים למקצוענים. אנחנו נהפוך לכם את שוק המתח למקצוע בתהליך ארוך, מבוקר. אני צמחתי בשוק המתח מתוך קושי. אני הגעתי לשוק המתח מתוך קושי. אנחנו מאמינים שלכל אחד יש את הקצב שלו ואת היכולות שלו, ולכן אנחנו מלמדים רק בצורה אישית, אחד על אחד, באמצעות מערכת מאוד משוכללת. בשורה תחתונה, מה החשבון שלכם אומר? שוק המתח יודע להחליט בפיס מאוד, אם זה גם מתקבל בצורה יפה. בשוק המתח אתם צריכים להיות ציידים ולא נרדפים. בואו ללמוד כיצד לצוד את הטריידים שלכם. למדתם אולי בהרבה מקומות וחוויתם הרבה מדריכים, אבל לא לימדו אתכם לראות. ואין בעיה, אנחנו נלמד אתכם כיצד לראות את שוק המתח, לפעול ולמדו. אנחנו רוצים להזמין אתכם ללמוד אצלנו. אנחנו רוצים להזמין אתכם ללמוד ולראות כיצד שוק המתח עובד. הרבה נכנסים לשוק הזה ידע חסר. אחת השאלות שאתם צריכים לשאול את עצמכם כשאתם מתיישבים לדראפטים זה למה? כואב את ההפסדים שלכם. אם כבר לא מאמינים לאף אחד, אם כבר לא בוטחים, אתם יודעים מה זה בסדר, זה בסדר. שירו לנו לאמן את החושים שלכם על מנת להצליח בשוק המרתק ביותר בעולם, שוק המתח. תלמיד נהנה מתמיכה זה מערכת צ'אט ויום המסחר והמלצות מסחר שמשלחות את לבת האימייל שלו בזמן אמת, לא מעט המלצות מסחר. הם עושים בדיוק בדיוק מה שלימדו אותם, זה לא עובד. בדיוק מה שלימדו אותם. אנחנו באלבריה מזמינים אתכם ליהנות מעולם של מתח. יכולים להגיע לאלבריה ממקום של כאב, לאחר הרבה הפסדים והרבה הכתבות. אתם יכולים כבר להגיע לאלבריה ולהתחיל לעשות צעדים נכונים ורווחיים בשוק.